השיר נכתב על ידי מייקל בן יוסף, לשעבר ניקי קליימן, שריד מחנה אושוויץ, בתאריך 27 לינואר 1945. הנין של ריצ'י נולד 50 שנה ליום שחרורי מאושוויץ ב-27 לינואר 1995, על אפם וחמתם של הנאצים. ללכת הביתה. בדרך לא דרך הארוכה, רוח רוחבית, שלג וכפור, פעם עם בור, פעם דרך חלקה, בכל זאת ממשיך ללכת. הולך וצועד, ושוב הולך, עוצר לנוח, ושואל אם לא די להמשיך ללכת. האם כדאי? האם יש עבור מי ועד מתי? בכל זאת ממשיך ללכת. הולך, עומד, מביט ומחפש, אבל הבית כבר לא קיים, גם משפחתי אינם, רק אני עומד, נעלם, ואין לי לאן להמשיך ללכת. הכאב הוא גדול ועצום, יושב ואין בכוחי לקום. הבדידות, הצער שבלב, מכחסם, שובר וכואב, ואין לראשי כתף לשים שאוכל לבכות.